שלום לכולם, זה מייק אמפטי, אני עושה את הוידאו הזה שוב כי היה איזה תקלה וכמובן זה תוצאות ההגרלה של הסופר גול וליגה אלופות. וואו, אז נתחיל אקשן. אוקיי, אחרי המון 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 שראיתי את כל המודעות וכל מה שרשמו לי, וקודם כל תודה לכולם לכולם לכולם, ורשמו דברים כיפים ומרגשים, וכולם רוצים את הקלפים, וזה תמיד שלב שמאוד מאוד קשה לי וקורע לב, למי אני נותנת, איך אני עושה את זה, כמה, למה ומדוע. אחרי כל מיני בדיקות ושיקולים וככה דברים שארגנתי ועשיתי ככה בצורה הגרלתית, הגיע, יש זוכה, חברים, יש זוכה. וקודם כל אני רוצה להגיד ש בגלל שאנחנו גם עוסקים בכדורגל, וזה ספורט, ולפעמים יש זוכים ויש פחות זוכים, אבל אנחנו אף פעם לא מוותרים. יש יום ככה, יום ככה, ובאמת תודה לכולם, ואני יודעת שכולם רוצים את זה, ואני רוצה לשמח את כל הילדים. הבעיה שלא תמיד אני יכולה לשלוח לכולם, מה לעשות? גם המשלוח עולה כסף, ואני עושה את זה במשלוח רשום, שזה יגיע בצורה מסודרת, בצורה טובה, ולא יהיה בעיות. ועל הזוכים, אוקיי? אני רושמת את השם גם מתחת לסרטונים, אני ארשום את השם אחר כך, גם את הסרטון עצמו, וליצור איתי קשר, אוקיי? ליצור איתי קשר, לשלוח לי את הכתובת שלכם בהודעה, הודעה פרטית או דרך הפייסבוק, אוקיי? אני גם מפרסם את זה בפייסבוק כמובן. זהו, ולכל אלה שאני כרגע עוד לא יצא לי לעשות הרבה דברים שקשורים לאומנות כרגע, אני פשוט עוברת תקופה מאוד מאוד משוגעת ולחוצה, עם חיים סליחה, אבל אני מעלה סרטונים קצת על האוספי בובות שלי וכל מיני כאלה, כי קצת הזמן שלי כרגע מטורף ויש לי אירוע משפחתי גדול, אז ככה ייקח לי עוד איזה שבוע וקצת להתרושש מזה. זהו, אנג'ל רוצה להגיד משהו לאומה? לא, אוקיי. הזוכים הם, או הזוכה, מה שרשום לי ביוטיוב, השם המוביל שרשום לי ביוטיוב, זה, אם אני לא טועה, אופק שדה. וואו, מחיאות כפיים, והנה התמוטט פה הכל. אופק שדה, זה רשום באנגלית, אני מקווה שאני קורא את זה נכון. אופק שדה, אז המון המון מזל טוב, וזה בעצם אח שכתב בשביל אח שלו, וזה גם מאוד מאוד ריגש אותי. ובכלל, באמת שוב תודה לכולם, לכולם, לכולם. וכל כבוד לזוכה בהגרלה, אופק שדה, צור איתי קשר, ממני, מייקי אמפטי, ביי לכולם, היה כיף, אני יודעת שנגמר העונה. תעדכנו אותי אם יש עונות חדשות ודברים מגניבים שאתם רוצים שאני אראה ויציג. ביי, שבת שלום לכולם.